מה קורה אנשים? וייפר פה באלפא של באטל אייל החדשה. שאתם רואים, יש לנו קצת שונה ממה שראינו בעבר. אני קצת אראה לכם על המשחק, איך הוא נראה, מה השינויים שהם עשו בגרפיקה ובשיטת המשחק. קצת על הדמויות. ניכנס לדמות הראשית שלי, המכשף. מה שאתם רואים, צורת המשחק קצת שונה ממה שאנחנו חשבנו שזה יהיה, שזה שינוי. לדעתי זה שינוי לטובה, כי זה הרבה יותר מאפשר, הרבה יותר סטייל של RPG כזה. יכול להיות גם מתאים ליותר קהל צעיר יותר, ולא רק לגיגה צ'אדים שמשחקים כל היום וחורשים 50 שעות ביום. אני דווקא מאוד אוהב את זה, יאפשר לי לשחק גם עם החיות שלי, אני אוהב את הרעיון הזה. כן, זה הגרסה טיפה השתנתה. זה המכשף, הגעתי כבר לרמה 20, טכנית 27, אבל רמות חסומות אחרי רמה 20. חפצים בנויים יפה, מתחילים להכניס גם טיר סטים שזה נחמד, נדבר על זה טיפה בהמשך. איך שהמשחק עובד מבחינה עקרונית, יש לנו התקפות כמו כל RPG נורמלי. המכשף, כל העיקרון שלו זה שהוא בנוי על סמך זה קלאסיק, כמו וורלוק מ-World of Warcraft, או סוג של סאמנר מ-Final Fantasy 14, שזה גם נחמד. אני תמיד התחברתי לדמות הזאת, גם ב-World of Warcraft ובמשחקים אחרים, ולכן החלטתי לנסות אותה. ראיתם, יש לי יותר מדמות אחת, זו דמות שהכי התחברתי. יש לה, ההתמחות שלה זה שחוץ מההתקפות, ההתקפות הרגילות שלה, יש לה גם שדים, סוג של פץ, שאני יכול להשתמש בו בזמן קומבט, והוא עוזר לי, שזה בהחלט הופך את הדברים להרבה יותר קלים. לוורלוק יש 3 התמחויות, בעצם כל קלאס יש לו 3 התמחויות, אם לא יותר. הרס, תורת השדים וכללה. הרס יותר מתמקד בהתקפות שנקרא ההתקפות החזקות, לתת להם יותר כוח. תורת השדים מחזק את השדים, מוסיף לנו קצת סטמינה וכל מיני כאלה, עוד יכולת להישרדות. וכללה, אני הכי אוהב, מתחבר לזה, זה בעצם כל ההתקפות שהן מה שנקרא damage over time. אני יותר מתחבר לזה, אוהב את זה מאוד, זה טוב גם. אני זיהיתי שזה הדרך הכי טובה לעשות דברים סולו, ולשחק בעצם לעשות דברים שהם קשים יותר, כי זה יותר קל בעצם להקליל את הדברים. יש הרבה יותר אפשר לי כדי לעלות רמות, וגם להשיג חפצים שהם בדרך כלל לא אפשריים להשיג לבד. נזמן את השד, נלך לעשות קצת קומבט. זה השד שלי. הם עדיין עובדים טיפה על רוב השדים נראים פחות או יותר אותו דבר, זה השד הכי חזק, שהוא גם, חוץ מזה שהוא חזק, הוא תוקף מקרוב, הוא יודע לשמור על אגרו, יש לו הרבה חיים, זה נחמד. בוא נלך להרוג את הבוס הזה, זה open world boss, שזה נחמד, אלה מפלצות יותר רגילות, אבל זה open world. בדרך כלל צריך קבוצה כדי להרוג דבר כזה, אבל אני יותר חזק ממנו ב3 רמות בערך, ואני יודע כבר איך להרוג אותו סולו, בצורה שתהיה טובה יותר. נתחיל בלשלוח את השד, שנקרא שהוא יגיע, ואז נעשה קצת damage over time. אתם רואים, הדוטים שלי עליו עכשיו אני יכול להתחיל לתקוף אותו. הפט שלי באגרו, אז אני אגיד לה לקחת אגרו חזרה, נחפרש את הדוטים. עכשיו ירד לי חיים, אז אני אעשה התקפה שאני מאוד אוהב, קוראים לה drain life, סוג של drain life כזה, אני שואב לו חיים ולוקח חיים חזרה. השד שלי קצת איבד חיים, אז נרפא אותו. אמור להספיק לשאר הקרב. קצת עוד טיפה זה, ואז נשמיד אותו. אתם יכולים לראות למה שד הרבה יותר, למה אני אוהב מאוד את הקלאס הזה. בקושי איבדתי חיים. הרגתי את הבוס, בוא נראה אם יצא לי משהו מעניין.
נשק ללוחמים, פלאדין ושאמן, שזה נחמד, אני יכול להעביר את זה לדמות השנייה שלי. יש לי כבר 3 כאלה, אני חושב. אז זה נחמד שיש עוד. זה בגדול הבסיס של המשחק, הוא מאוד כיפי, מאוד בנוי גם לקבוצות. אני יודע שנכנסים פה דברים כמו, יש לנו את טבלת השיאים, שכל השחקנים שמשחקים, כמובן, חייב להיות מקום ראשון, לגילדות גם, ומפתחים, אז זה לא יודע למה זה, אבל בסדר, כנראה שסוג של אולי תורמים, או לא יודע, אין לי מושג למה זה משמש, אבל שחקנים וגילדות זה תמיד נחמד, לדעת נגד מי אתה מתחרה. כרגע הגילדות עוד לא כזה מפותח, כי אין יותר מדי שחקנים, אבל שזה יהיה, זה מאוד נחמד לראות מי הגילדות ואיזה גילדה יותר חזקה מבחינת דמויות ואיזה תוכנת שחקנים, זה תמיד נחמד. כן, יש לנו פה במשחק, כמובן שככל שאנחנו עולים רמות, מקבלים יותר התקפות. כמו שאתם רואים, יש לי הרבה שדים שאני יכול להשתמש בהם, אני משתמש בשתיים עיקריים, שזה השד החמוד שלי. לא היה לי מושג, אינפרנל קוראים לו, אין לי מושג מי הוא. הלוואי שהייתי יכול לתת לו שם, כי זה יכול להיות נחמד. אפשר לשנות לו שם. שלום לך, מהיום קוראים לך משה. למה משה? אל תשאלו. בדיחה פרטית. אי אפשר! בסוש. בסדר, ננסה את זה בפעם אחרת. היה שם איזו שגיאה שאין לי כוח עכשיו לקרוא. ויש שד אחר שהוא, זה שד שיותר מיועד לטנקר לי בוסים וכאלה, אבל אם אני רוצה עכשיו שד שעושה דמג' אובר טיים, אני משתמש בשומר האבדון, שזה שד של רמה 20, שעושה המון דמג'. הוא ממש נחמד, אני אוהב את הרעיון שלו. יש אוכל, שתייה, שיקויים, כל הדברים שאנחנו רגילים למשחקי RPGs וכאלה. זה מאוד נחמד, אני מאוד אוהב את זה. האווירה פה מאוד טובה, כרגע המשחק בנוי לעד רמה 20 בערך. מבחינת המשימות שיש במשחק, כרגע יש לי משימה אחת שנשארה לי לעשות, שזה בעצם להרוג בוס של 10 אנשים. אז אני אחכה שאנשים יגיעו לרמה שלי, ואז אני אוכל ללכת להרוג גם אותו. זה יהיה נחמד. כן, זה המשחק בכלליות. בעתיד אני אכנס טיפה, אני אראה לכם גם עוד קלאסים, עוד דברים. כשהמשחק יתפתח אני אראה לכם אזורים חדשים. אולי אני חושב אולי לעשות איזשהו מיני סיריז כזה, שאני אקח דמות חדשה ואני אעלה אותה מרמה 1 עד בעצם רמה 20, שתוכלו לראות פחות או יותר איך זה נראה, לא רק שאתה בפול פאוור, אלא איך שזה נראה עליית רמות ואיך זה נבנה עם הזמן, שאני מאוד אוהב את הרעיון הזה. אבל בינתיים, זהו לבינתיים. שיהיה לכם שבת שלום. וייפר אאוט.